היי, צחי דיכנר, מה שלומכם? החלטתי שאת הפתיחה עם המסר להיום אני אעשה פה בתוך הסטודיו כדי שתראו קצת את השפע ואת הכיף שיש פה, את הפינת זולה הזאת. כמו שכה, כמו זה גורו, ככה, יש לי פה, וזה גדול וזה יפה, מאחור יש נוף. ואני רוצה לעשות את הפתיחה עם מסר להיום, וגם היום אני אסביר קצת מה אני עושה. אני יודע שיש להרבה אנשים בתפיסה הטבעית שלהם, טארוט זה משהו שקשור לרוחניות ולמיסטיקה. אני יכול להבין למה. אני מתחבר לטארוט כקלפים אינטואיטיביים שהם מחברים אותנו לארכיטיפים שמנהלים את המציאות שלנו. כל הדבר הזה לקוח מהפסיכולוגיה היונגיאנית של קארל יונג. והיא מדברת על בעצם, כמו שכל אחד מאיתנו יש לו תת מודע, אז מה שמחבר אותנו זה נקרא תת מודע הקולקטיבי. וזה משהו שהוא מאוד מאוד מעניין. מכל החיפושים שלי במקום של הרוח, המדע, הבנתי שזה הדבר שבאמת מחבר את שני העולמות יחדיו, את העולם הרציונלי של המדע והפסיכולוגיה וכל המדעים המדויקים עם עולם הרוח. וזה עולם הארכיטיפים. והעולם הארכיטיפים זה בעצם, זה עולם מאוד מאוד מעניין של כוחות ואנרגיות שמפעילים אותנו ואת כל האינטראקציות של כל האנשים וכל העולם מסביבנו. אז מה שאני עושה, אני מעביר את המסר מהמקום הזה שבו כולנו מאוחדים בארכיטיפים האלה. ולכל אחד מאיתנו יש את הארכיטיפים הספציפיים בקומבינציה המיוחדת להם, ולכולנו יש מכנה משותף, כולנו מחוברים לאותו מקום. ומשם אני מביא את המסר. זה הוא יכול להיות אולי לאנשים שלא מחוברים לעולם הרוח, משהו שהוא רוחני. בסדר. אין שום דבר שהוא רוחני, זה עניין של מצב צבירה. זה כמו מים, יש להם מצב צבירה של קיטור, מצב עדין ומצב קרח. זה אותו דבר. זה פשוט עניין של תדר. אז מה שאני עושה, אני לוקח את הקלפים בידיים. אני נושם נשימות ומתחבר ללב שלי. שם זה השער, הפורטל ולא פה במיינד, פה הפורטל למקום, לתת מודע קולקטיבי. ואני מודה, אני אומר תודה רבה על מסר שמגיע אלינו, מסר של הרמוניה, מסר של עבר אמיתי ואותנטי. לנו בתור בני אדם יש את האפשרות ללכלך את המסר, ללכלך עם התשוקות שלנו, עם הרצונות שלנו. ולכן חשוב לכל בן אדם שמעוניינים, כל מי שמעוניינים להעביר מסר, חשוב לתאר את עצמנו. איך אנחנו מתארים את עצמנו? אנחנו מתארים את עצמנו על ידי המזון שאנחנו צורכים. והמזון הוא המזון הגשמי והמזון הרוחני. כל מה שאנחנו חושבים, כל מה שאנחנו מדברים, כל מה שאנחנו אוכלים, כל מה שאנחנו אוכלים רוחנית וגשמית, כל ההתנהלות שלנו יומיומית משפיעה על הניקיון. ולי קוראים צחי, והשם ראש של המילה צחי הוא לקוח מהמקום של צחות, ולי חשוב להיות במקום הזה. ולכן אני מבקש שהמסר הזה, המסר של הארבעה קלפים האלה, יהיה מסר נקי ואותנטי ואמיתי, מסר לכולנו, מסר בשבילי ובשבילכם, וכל מי שיצפה בזה יקבל את המסר, יקבלו את המסר שהם רוצים לקבל. אז אנחנו נפתח מסר של ארבעה קלפים,
ואם נצטרך עוד איזושהי הבהרה או המשכיות, תודה רבה שהקלפים מסודרים בצורה כזאת שנוכל לקבל עוד איזושהי הבהרה מהחפיסה. יד שמאל זה יש ימין ושמאל. ימין זה יד של עשייה, של נתינה, של גם במסורות העתיקות, גם שלנו, של כל העמים האחרים. העשייה של האלוהות היא דרך יד ימין, והקבלה היא דרך יד שמאל. הצד הנשי הרך המקבל, והצד הגברי הנותן, המעניק, המקבל והנותן. אנחנו חוצים את החפיסה, אני חוצה את החפיסה איפה שאני מרגיש, ומוציא 4 קלפים, ושם את החפיסה, שים אותה פה. ראיתם פה את המערך של הרוגונייטים עם המרווה, זה שרביט של קטורת מרווה שאני מכין בעצמי, והמרווה, השן של המרווה, בכל המסורות, הוא השן של מטהר, הוא השן שיוצר אווירה של ניקיון ותואר, ושל אנרגיות טובות. יש פה את כל האורגונייטים, שתי הפירמידות הענקיות עם 3 פירמידות הקטנות יותר. אוקיי. הקלף הראשון יספר לנו בערך את הנושא של המסר. ובגלל שהוא יהיה מוכר לנו, אז זה כביכול זמן עבר. ויצא לנו הכהנת הגדולה. הכהנת הגדולה, הרבה מאמינים שברגע שהכהנת הגדולה יוצאת בפתיחה, אז בעצם אפשר לסגור ולהגיד, זה לא מתאים לקבל מסרים. או הדברים הם כל כך מסתורים שפשוט תסגרו ותעברו הלאה. אבל מצד שני, הכהנת הגדולה בפתיחות בסוג זה יכולה להעביר מסר מאוד מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין, ואני מרגיש שהוא מאוד מאוד קשור למה שקורה עכשיו. אני אקרא מה כתוב. הכהנת הגדולה, סודיות. אין תשובה לשאלתך כרגע, כיוון שהדברים אינם בהירים וגלויים. אינטואיציה ויכולת לעסוק במיסטיקה ובידע נסתר. וואו. מוזר כל מה שקורה פה, אה? עכשיו תראו שלכהנת הגדולה יש את העמודים, 2 עמודים משני הצדדים שלה, אחד שחור אחד לבן, יינג ויאנג, על אחד כתוב בי, אחד כתוב ג'יי, שזה בועז ויחין, שזה 2 עמודי כניסה לבית המקדש, ומאחוריה יש את הצהוב ופרוכת למעלה, שזה בעצם הפרוכת שמסמלת את הכניסה למקום של קודש הקודשים בבית המקדש. היא מחזיקה ספר ביד וכתוב עליו באנגלית תורה. אז זה בעצם הקלף שמסמל את המסר. והקלף שיצא לנו שקשור כרגע זה שלושה מטות. וכתוב, השגת את מטרותיך ושאיפותיך מהדרך בצעת, סיימת שלב בהצלחה, וכעת אתה מוזמן לצאת לדרך חדשה. זה בעצם סוחר שהייתה מטות בקרקע, שזה בעצם עשה איזושהי עבודה, והוא סיים את השלב, הוא קיבל את הסחורה שלו ואת כל התמורה למה שהוא השקיע. הקלף השלישי זה בעצם קלף שכדאי לנו, הקלף הזה מדבר על לשון הווה. הקלף הזה זה קלף שמדבר על משהו שכדאי לנו להתבונן בו. ומה כדאי לנו להתבונן? זה 5 חרבות. מאבקי אגו. אתה נלחם כדי להוכיח שרק אתה יודע וצודק, ואכן חש עייף ובודד. הקשב בסביבתך ותחווה שיתוף פעולה וחברות. מעניין. רוחניות מתוך בן אדם שקשור ומכיר הרבה אנשים מהעולם הזה, רוחניות יש בה הרבה הרבה אגו. בכלל בעולם שלנו זה עולם של אגו, אבל יש בה הרבה אגו. והקלף האחרון הוא בעצם קלף שיסמן לנו שאם אנחנו נתבונן במקום הזה של המאבקי אגו, מה שיצא, זאת תהיה התוצאה. ובעצם זה איזשהו סיפור כזה שאנחנו עוד מעט נחבר את כולו ביחד. מה בעצם יוצא? אכזבה, 7 מטבעות, אכזבה מהתוצאות. אנחנו רואים פה בן אדם שבעצם נטע כרם, ובכרם יש מטבעות שזה בעצם הפירות, עם עלים ירוקים וגם עלים יבשים, חומים. והבן אדם שנטע את הכרם מסתכל על העלים היבשים ומתבאס. הוא אומר, וואי, זה בסה.
נתתי כרם, השקעתי כל כך הרבה, ומה שיצא לי זה עלים חומים. והוא לא רואה את הפירות ואת העלים הירוקים. וכתוב ככה, אכזבה מהתוצאות. אתה חש מוכזב כיוון שהשקעת רבות, והתוצאה אינה כפי שציפית. התמקד בפירות שכן הצלחת להשיג, והרגשתך תשתפר. אוקיי, אז מה בעצם הסיפור שיש לנו כאן? הסיפור מדבר על זה שכרגע כולנו חווים איזשהו תהליך מאוד מאוד עוצמתי שאני כבר מדבר עליו המון המון חודשים. התהליך הזה הוא תהליך של חיבור לבסיס שלנו. והבסיס שלנו, המקור שלנו, תתפלו, אבל הוא רוחני. ואנחנו מתחברים לייעוד שלנו, מתחברים למי שאנחנו, לא משנה מה אנחנו עושים בעולם שבחוץ, הכל מתחיל לחיבור להסכמים הסודיים שחתמנו לפני שנכנסנו לפה לעולם, על מה אנחנו אמורים לעשות פה בעולם הזה. והמקור הזה הוא מקור סודי היה בינינו. הוא מקור שהמקור שהוא רוחני. וכשאנחנו מנסים לחפור ולהגיע, וכל התהליכים והקשיים שאנחנו עוברים עכשיו, תתפלאו, מנסה לחבר אותנו למקום הזה. להגיד, אוקיי, תסתכלו מסביב, תסתכלו על כל הערכים שפיתחתם, אתם כאינדיבידואלים, ובכלל כל האנושות, ותראו איך אתם מנהלים את העולם, את כדור הארץ, תראו שזה לא עובד טוב. ולכן אני מכופף לכם, אנחנו מכופפים לכם את היד, ומנסים להכניע אתכם ולהגיד, תקשיבו, הדרך שצעתם בה עד עכשיו היא לא נכונה. אתם חייבים להתחבר למקום שהוא קצת מסתורי, קצת סודי, בתוך הלב שלכם. וזה התהליכים בעצם שאנחנו עושים עכשיו. זה בעצם מה שהכהנת הגדולה באה ואומרת, אני עכשיו מספר את הסיפור לפי מה שיצא. והיא אומרת, ובתהליך הזה כרגע אנחנו נמצאים במקום שסיימנו שלב. כולנו מרגישים את זה. אני יכול להגיד לכם שאני מרגיש את זה בחיים שלי, שביום יומיים האחרונים, אחרי מהפתיחה, מי שזוכרים את הפתיחה הקודמת, כל המאבקים וכל ההתלבטויות, הגעתי לאיזשהו מקום שאני מבין, אני מבין מה אני צריך לעשות. אני בטוח שהרבה שצופים בסרט, בסרטון הזה, הם מבינים, יש להם איזה מושג מסוים, לא משנה אם הם מתכחשים לו או מקבלים אותו, לגבי מה המקום שהם צריכים להגיע אליו. זאת אומרת, השלב הזה של התובנה, הוא נגמר. אנחנו גם מרגישים שקיבלנו כלים, קיבלנו כלים רוחניים, אנחנו מסתכלים ומבינים את העולם אחרת. אני בטוח שהרבה אנשים ממכם מקבלים מסרים בצורה מהירה יותר. הדברים שהאינטואיציה שלהם התפתחה. אני יכול לדבר עליי, אני מסתכל, אני יוצא חוץ על הטבע ואני מרגיש את הטבע מדבר איתי. אני רואה, אני שומע, אני מבקש איזשהו מסר, פתאום אני מקבל אותו באבן למטה או באיזושהי כתבה או באיזשהו היכולות הרוחניות, הסט של הכלים, ושוב, זה לא משנה אם זה בעולם החומר שקיבלנו כלים שהמקור שלהם רוחני, אבל אפשר להגשים אותו בעולם החומר, זה בסדר גמור, זה באותו מקום. וכרגע סיימנו שלב במקום הזה. כן? מה שאנחנו צריכים עכשיו להיזהר, או להתבונן בו, לא דווקא להיזהר, להתבונן בו, זה הקלף הזה. זה העניין הזה שעכשיו שאנחנו רוצים לצאת לעולם ולהגשים את עצמנו, במקום הזה יהיה מצב שבו אנחנו נתעמת עם האנשים שסביבנו. לא משנה, גם בכל תחום שאנחנו נרצה להגשים את עצמנו, אנחנו נתעמת. כי עכשיו אנחנו נדע, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לעשות. ויהיו כאלה, תמיד שאנחנו רוצים להקים איזה משהו חדש, יש כאלה, במיוחד מהקרובים אלינו, הם מתנגדים. מה פתאום, גם הקולות שלנו בראש, מה פתאום זה לא יצליח? מה פתאום אין לכם את הכלים האלה שאתם חושבים? כל הדברים האלה שאתם מדברים עליהם, סתם אתם מדמיינים, זה לא אמיתי. ואנחנו נצא שם ונגיד, לא, אנחנו רוצים לעשות ככה וככה, ואנחנו יודעים שזה נכון, ואנחנו נתחיל להתווכח ולריב עם אנשים, ולהגיד, לא, אתה לא יודע מה אתה מדבר, לא, את לא יודעת מה אתה מדבר, ונתחיל להתווכח ולריב עם אנשים, ובכל מאבק, לא משנה אם אנחנו צודקים, אנחנו תמיד מפסידים. זה בסדר לבוא ולהגיד, לשים גבול ולהגיד, לא, זה לא מתאים לי, אני יודע מה אני רוצה, ואם אתה או את לא מסכימים איתי, זה בסדר גמור, אני מקבל את דעתכם וזה בסדר גמור, אתם יכולים להמשיך בדרככם ואני אמשיך בדרכי, אבל כל העניין של מאבקים, תראו את הבן אדם הזה, כן? יש לו ביד ולמטה 5 חרבות, הוא ניצח בכל הקרבות, אבל מה? הוא הפסיד במלחמה.
אז מה זה שווה לנצח בקרבות ולהפסיד במערכה? אנחנו רוצים לנצח, אני לא בעניין של מלחמות או ניצחונות, אבל אנחנו רוצים לנצח באמצעות הדרך שבה בחרנו. ואם אנחנו נעשה את זה, כן, אנחנו נגיע למקום שבו אנחנו נהיה מוכזבים מהתוצאות של לאן אנחנו נגיע. אני עכשיו מוציא ברשותכם, תורים, מוציא עוד כף מהחפיסה. אנחנו מוכזבים מהתוצאות, ולכן אם אנחנו נתמקד בפירות שהשגנו ונימנע מכל המלחמות אגו האלה, מדליק, המקום שאנחנו נגיע אליו זה שלושה גביעים. מה זה שלושה גביעים? זה קלף מדליק, אני כבר אקרא אותו. אתם רואים? יש פה שלוש נשים חוגגות עם גביעים מלאים בשפע בידיים שלהם, ואני אקרא מה כתוב. שמחה וחגיגות, זה הזמן לשמוח, לבלות ולחגור, כיוון שהתקופה הקשה הגיעה לסיומה. ייתכן ששמחה משפחתית עומדת בפתח. אני חושב שזה מאוד ברור מה שקורה פה, וכולנו חווים את זה. ולכן מה שכדאי לעשות זה קודם כל להבין שמשהו בתקופה, למרות שהאתגרים לא נגמרו, יש איזה משהו שנפתח עכשיו. משהו שנפתח זאת אומרת הזדמנויות לגדול רוחנית. זאת אומרת, קיבלנו כלים ועכשיו יש לנו הזדמנות לגדול. אנחנו עדיין נתמודד עם כל מה שקשור למאבקי אגו. תיזהרו מזה. זה לא אומר שעכשיו הכל הולך להיות נופת צופים. לא, לא, לא. זה הולך להיות מאוד מאתגר, כי שני הקלפים האלה ביחד יכולים להביא למקום מאוד מאוד מייאש, מאוד מאוד קשה, מאוד לא פשוט, אם אנחנו לא נזהר בזה. זה מקום מתיש שגוזל אנרגיה. ואם אנחנו נתבונן בזה ונגדל מזה, אנחנו נגיע למקום של שמחה וחגיגות. ותקופה קשה הגיעה לסיומה. טוב, אז מה יכול להיות יותר טוב מזה? תראו, התקופה הזאת, התהליכים האלה, הם תהליכים שאי אפשר להימנע מהם. אנחנו חייבים לגדול כבר. חייבים להפסיק עם כל מה שעשינו עד עכשיו. עצה קטנה, טיפ קטן. הגיע אליי, אני מכיר את החומרים האלה, הגיעו אליי מהרבה מקומות, כל מיני דברים לגבי מה ביבי והממשלה מתכננים לעשות. הרי אתם רואים שהכל מתחיל להיות מג'נון לגמרי. תהליכים מאוד מאוד לא הגיוניים. ואני רואה אנשים שעדיין אומרים, מה? לאן זה יגיע? איך זה יגיע? מה עושים לנו? הוא מיליארד שקל למטוס ומעון, ורושקים את הזה, וזה וזה וזה, איזה בושה. ועדיין ממשיכים לתחון את הדברים האלה ולא מבינים שיש פה איזשהו משהו כזה, וואו, איך זה יכול להיות שזה כזה משוגע וחסר היגיון? וזה הממשלה, וזה ביבי, וזה הממשל בארצות הברית, וזה מתכננים לעשות לנו ככה וככה, ומתכננים אלף ואחת תוכניות, כל מיני קונספירציות שאני לא רוצה להיכנס אליהם, ולא משנה אם אמיתיות או לא אמיתיות. מה שחשוב זה לרכז את האנרגיה בתוככם. בתוככם. תדאגו לצחות שלכם. תדאגו למה אתם מדברים, תדאגו לאיך שאתם מתנהגים, תדאגו לאיך שאתם מטפחים את עצמכם, איזה תזונה, זה הזמן לנקות את עצמנו מכל מיני דברים שאנחנו אוכלים שהם לא טובים. גם הדברים האלה, התזונה הזאת, בתקשורת, אם זה בפייסבוק, אם זה באינטרנט, או אם זה בטלוויזיה, תנקו את עצמכם מהדברים האלה. אל תתעסקו בזה, תתעסקו בלטפח את עצמכם. תזינו את עצמכם בטוב, תזינו את עצמכם באהבה. זו תקופה של קסם גדול שמגיע, ולכל קסם היה איזה איש חכם שאמר שלכל קסם מגיע עם מחיר מסוים. והקסם העוצמתי ביותר שמגיע בלי שום מחיר זאת אהבה ללא תנאי. כל הקסמים, כל האנרגיה הזאת מגיעה עם איזשהו מחיר. ולכן ולי לא כדאי לשלם את המחיר הזה. הקסם היחידי והעוצמתי ביותר שמגיע בלי מחיר זאת אהבה ללא תנאי. בראש ובראשונה לעצמכם כדי שתהיו מלאים, וברגע שאתם מרגישים מלאים, החוצה. לתת מזה החוצה. אי אפשר לתת החוצה שאנחנו ריקים, צריך למלא את עצמנו. ואנחנו נעשה טוב לעצמנו, ואז נוכל לעשות טוב לאחרים. לשם לכוון את האנרגיה. לטפח את עצמכם ואת הסביבה. אנחנו נעשה עולם יותר טוב ביחד, אבל ממקום של רכז את האנרגיה
עצמנו, לראות שאנחנו לא מבזבזים את האנרגיה לשטויות האלה, כי גם אם זה אמיתי וזה נכון, זה דרך מסוימת לגנוב מאיתנו אנרגיה, על ידי כעס, על ידי תסכול, על ידי דיכאון, כל הדברים האלה, אל תיכנסו לשם. רק בדברים שטוענים אותנו ומחזקים אותנו ומנקים אותנו. לא להתעסק בשנאה, לא להתעסק בהפרדה, לא להתעסק במה לא בסדר, אלא לראות על כל סיפור מה לא בסדר, יש מיליון סיפורים מה כן בסדר, ובהם להתעסק. אז מכפר זרזיר, מהסטודיו המדליק, כולם מוזמנים שוב, אני להרים, הטלפון שלי נמצא בדף הפייסבוק, להרים טלפון, להגיע לבקר, אתם מוזמנים, לכוס תה. ומפה, בלב מלא באהבה, בברכה לשפע של אהבה והרמוניה ושמחה, סוף שבוע מדליק וכיף עם אנשים שקרובים אלינו, עם הדברים שעושים לנו טוב. ביי.